Dica. Ja, das singen wir. עכשיו שתיכן יחד. אורי, תוציא את היד. עכשיו תמתחו את זה קצת. לא חוקים מספיק זמן. איתו! צריך לחכות. לא לגעת, אורי. שושי, לא חיכינו מספיק. לא. תוציא את זה. אדום יותר טוב. די, בוא נראה את זה. עדשים, אמרתי עדשים, בננות. אילה, תמשיכי את שלך. אימא, לא לגעת, זה ענק. שיר, לא לגעת, אמרתי, תעזבו את זה שתיכן, אני באמצע צילום, זהו. יואו, נפל. מה תודה לך? יש לך פה. לא, אין לך.